אני מקווה שיש שורדים אחרי הדבר הזה. את לא זמרת, את צנטריפוגות איראניות. מה זה הדבר? מה זה הפצצה הזאת? לא קבענו, עשינו חזרות הילה, וקבענו שמתחיל לאט לאט ומתפתח ולא... מה את רוצה שאני אמות? אבל אני לא אתן לאף אחד שיפיל אותי מהכיסא. תמיד אני ערוך לכל תרחיש. ומהיום, מרגע זה אנחנו נמשיך, אבל בתנאים שלי. את תראי. עכשיו את צנצר שיצאת שמיים. לא אכפת לי. את יודעת לשיר משהו יותר אנושי? אולי הדאג'ו של אלבינוני? אלבינוני לא טוב, לא טוב אלבינוני. לא טוב, שמעתי שהוא הבן דוד של אלי לוזון. לא טוב, לא. משהו אחר? אולי נסון דורמה, אתה מכיר? אם אני מכיר? מכיר? שלום במעלית בבוקר.